אני קודם כל רוצה לשאול אותך משהו לגבי הידיעה שבה פתחנו את השעה הזאת וסיימנו את השעה הקודמת, והיא הנכונות של חמאס, בהמשך לשיחות של דדי ברנע, ראש המוסד, עם ראש ממשל, ממשלת קטאר, הנכונות של חמאס לקבל תרופות עבור החטופים שנמצאים כבר 98 היום, ולהעביר אותם, הלוואי שהם יגיעו בקצה המסלול, אל החטופים שזקוקים להם. כולנו נקווה שהתרופות האלו אכן יגיעו, אבל בסופו של דבר, התנאי הבסיסי שנציגי צלב האדום, הצוות הרפואי שלהם, יבדוק את החטופים שלנו, הם לא יכולים לשמוע. ולכן צריך עוד יותר לחץ. מה שראינו, גם הצד הקטן הזה ומשמעותי, העברת תרופות, זה רק אחרי לחץ כבד. וזה אומר שחייבים להמשיך ללחוץ. ואסור לנו לוותר, ואסור לנו כל הזמן להיות הצד שהוא מוותר, ומי שנותן את הטון ומי שמכתיב את כל המהלכים זה חמאס. אתה מתרשם אגב שהנכונות הזאת של חמאס זה מה? זה לחץ גדול מאוד של הקטרים, או זה אה, חולשה של חמאס? שני דברים ביחד. חמאס רוצים לעצור את הלחימה, כי הם מבינים שבסוף נגיע לכולם. ולכן הם רוצים לעצור לחימה, וכל עוד אנחנו מתקדמים בלחימה, הלחץ שם הולך וגובר. ולכן אני מקווה שהדברים באמת יימשכו, ובמקביל באמת תתקבל איזושהי תמונה כוללת. אני עד עכשיו לא מבין מה ההנד מה ממשלת ישראל, הקבינט, הקבינט מלחמה, מה האינד גיים שלהם, גם לגבי עזה, גם לגבי לבנון, גם לגבי... אגב, לא אתה היחיד שלא כן. מבין. למשל, צמרת מערכת הביטחון, צה"ל. הם רוצים לדעת מה יהיה היום שאחרי כדי לגזור מזה את הפעולות שלהם בלחימה. אין ספק, וכמובן התנהלות הקבינט, אני אומר לך בתור אזרח, אני... גם מסתכל על המילואימניקים, שבאמת כמוני, כמוך, רואים את ההדלפות, מה קורה בקבינט, הדיאלוגים שם. אוכלים פופקורן? זה הרי באמת, כל אחד שואל את עצמו, האם זה ראוי שזה הקבינט שיוביל את עם ישראל בשעתו הקריטית ביותר? גם הם צריכים להבין שזאת לא, התנהל, לא התנהלות. אז בוא תגיד מה כן צריך לעשות. אנחנו אחרי 98 ימי לחימה בעזה. אה, יש הישגים, יש הרבה מאוד הישגים, אבל מה באמת צריך לקרות כדי שהדבר הזה יתחיל להתקדם ולהידרדר קדימה לכיוון הנכון? תראה, קודם כל, באמת, 100 ימים זה עבור מדינת ישראל, זה מחיר כבד. ואנחנו שילמנו בדם ובקרונות ובמחדל, אבל גם מאי ימים זה התשה, זה פוגע במשק, זה פוגע במילואימניקים, במשפחות שלהם, ולכן פה שווה אפילו להעלות את הקצב לחימה, אבל לקצר את הטווח. ודבר ראשון זה השתלטות על הציר פילדלפי. צריך... להבין שני דברים: שליטה ביטחונית ישראלית מוחלטת בצפון רצועה, פרימטר לפחות קילומטר עומק לאורך כל הגבול, ושליטה על הציר פילדלפי. אז... כי מה ששמענו, גם בימים האחרונים הוברחו שם אמצעי לחימה. אבל שליטה על ציר פילדלפי זה אומר שאתה נכנס לקלאש עם המצרים. תראה, אין שום כלי שהם שהמצרים, הם לא מסוגלים לספק את הסחורה. אנחנו תמיד ידענו לעזור למצרים ברגע הקשה, כשהיו בעיות עם המדינה האסלאמית בסיני. אני חושב שעזרנו לא מעט, עכשיו תורם, והם צריכים להבין, אין ארוחות חינם. לא, ממע, לא עמדתם בשום התחייבות. לא במעבר רפיח ולא בציר פילדלפי. אז תצטרכו לתת לנו פה את הגב. בואו נדבר על הצפון. שמעתי השבוע באיזשהו מקום ציטוט שלך שאומר, אנחנו צריכים לשבת ברצועת ביטחון בדרום לבנון למשך שנים, אם אנחנו רוצים שחיזבאללה יתרחק צפונה מגדר הגבול. קודם כל, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שרצועת ביטחון בתוך ישראל, שאנחנו מפנים, אזרחים ישראלים שגם כבר שלושה חודשים סובלים, משפחה, ארבע נפשות בחדר אחד במלון, ילדים מחוץ למסגרת, עם כל הרצון של משרד החינוך, נשים, גברים עצבנים, זה אי אפשר להימשך. ואתה חייב שאותה רצועת ביטחון תהיה בתוך לבנון. עד שאין בה בירות ממשלה שמסוגלת לממש את הריבונות שלה על כל שטחה, אין לך ברירה. מה נותנת לך רצועת ביטחון? מונעת כיבוש פיזי של היישובים, ויש לנו 21 יישובים צמודי גדר, אבל... וירי נ"ט. אבל אתה זוכר טוב מאוד מה גבתה מדי שנה הישיבה הזאת בדרום לבנון. אני חושב שניהלנו אז לא נכון, וצריך לנהל את זה אחרת לגמרי, בצורה הרבה יותר קשוחה, ויש שם כל האפשרויות לנהל את זה הרבה יותר טוב. ומה שאנחנו רואים, שגם הבריחה שלנו בשנת 2000 יצרה עוד איום מעבר לכיבוש וערי נ"ט, איום על עצם קיומנו. וזה מה שצריך גם צה"ל להפנים. ואני לא הייתי נותן שקל אחד לצבא ההגנה לישראל בלי שינוי. של באמת תפיסת הביטחון. התעצמות של חיזבאללה זה איום קיומי על מדינת ישראל. הצטיידות בנשק מדויק, רקטות, חצי טון רשק, שיורים למאות קילומטרים, טילים מדויקים, זה לא פחות מבזמנו, כשקנדי היה מוכן להסתכן במלחמת עולם שלישית, כשהסובייטים הציבו את הטילים הגרעיניים על קובה. קנדי אמר, מבחינתנו זה לא יכול להיות, קזוס בלה. גם פה, מה שאנחנו רואים, הצטיידות בכזאת כמות של טילים מדויקים, חייבים להפסיק את ההתעצמות. עוד שאלה אחת בקצרה. ביום ראשון הממשלה הולכת להצביע על תקציב שפוגע במשטרה, ברווחה, בבריאות, בחינוך, לא נוגע בגרוש בכספים הקואליציוניים. לא מבטל אף משרד מיותר מ... מספר לא קטן של משרדים. תראה, בילית. אי אפשר, uh, תקציב כזה, זה תקציב הכי פוליטי, וזה מרגיז שהשיקולים הפוליטיים הם השיקולים הכי דומיננטיים בתפקוד הממשלה הזאת. זה תקציב לשימור הקואליציה. מי שיצא נגדו, אני עכשיו ראיתי בדרך לכאן, אנשי ליכוד, חיים ביבס ובני ביטון מדימונה, ראשי הערים של הליכוד הם הדומיננטיים, נגד התקציב הזה. מבטלים כל הפרויקטים תשתית בפריפריה. אבל את היחידה של אבי מעוז הוא לא מוכן לתרום שקל. אנשי מילואים, כמה אפשר לשקר? מכנס אה, שר האוצר, מסיבת עונאים, מבטיח 9 מיליארד שקל לאנשי מילואים. אני מסתכל, ספר התקציב, 3.5 מיליארד שקל. אבל מה מעניין? מאיפה בא התקציב? כל עובד יתרום 400 שקל. ממשלה לא תורמת כלום. זה פשוט ממשלה שמצד אחד לא לוקחים אחריות, ומצד שני כל השיקולים הם שיקולים פוליטיים. חבר הכנסת אביגדור ליבמן, תודה רבה לך שבאת אלינו.